אנחנו עכשיו רוצים לעבור לצועדים לגיוס, דורשים להגדיל את מעגל המשרתים בצה"ל, ואנחנו רוצים להגיד שלום לנועה סטביצקי פליישמן, אלמנתו של רב סמל במילואים, ינון פליישמן, זיכרונו לברכה, שנפל בגבול הצפון. שלום נועה. שלום. אה, את יודעת מה, לפני שנתחיל עם הצעדה, בואי תספרי לנו קצת על ינון. טוב, אז אני אתחיל מזה שינון היה איש רוח. הוא לימד היסטוריה בתיכון בהרטמן בירושלים, הוא לימד וניהל תלמוד תורה בתקוע, לימד ילדים קטנים, הוא היה אמור להתחיל באוקטובר דוקטורט בהיסטוריה, אוקטובר הקודם. תמיד הוא היה עם ערימת ספרים, כאילו בחור באמת הכי רחוק ממציאות של צבא שאפשר. סיים ש"ס בגיל 18, שילב בין קודש לחול, כאילו באמת מישהו שהיה צריך לקבל פטור זה ממש ינון. והוא גם מאוד פחד, כאילו היה איש מאוד לא מיליטנטי, הוא מאוד פחד ממלחמה, הוא מאוד פחד מצבא, מכל הדברים האלה, כאילו זה באמת לא היה העולם שלו. ובכל זאת, ב7 באוקטובר הוא קיבל צו למילואים בצהריים, והוא החליט שהוא חייב להתייצב, כי אנחנו במלחמת מצווה, וגם הוא מפחד, וגם אם זה ממש לא העולם שלו, אין לו ברירה אחרת, זה מלחמת קיום של מדינת ישראל, וממש אין לו ברירה. ויש לכם גם ילד קטן, נכון? זיו? נכון, כן, זיו, בן 2 שנתיים. והוא יוצא למלחמה, והוא שלם עם זה שהוא יוצא למלחמה, וכמו שאת אומרת, הוא גם איש תורה. בזה הוא מתעסק כל הזמן, בתורה, בלימוד, וזה היה לו ברור שהוא יוצא למלחמה, והיום את חברת פורום שותפות לשירות, ואת אומרת, לא יכול להיות שרק חצי מהעם ישרת? חלק? אז זה ממש ככה, כמו שאת אומרת, גם ינון באמת היה פחד מזה, לא היה איש מיליטנטי, לא סס למלחמה, והבין שאין לנו ברירה, ואני אומרת, לא יכול להיות שיש פה אוכלוסייה שלמה שלא משרתת, ובשם התורה, בשם התורה שאני גדלתי עליה, שאני אני מחנכת בבית ספר אותה, שינון גדל עליה, אין שום תקדים הלכתי, אין שום שאומר שבשם התורה אנחנו לא יכולים לשרת בצה"ל, כאילו, להפך במשנה כתוב, במלחמת מצווה, חתן מחדרו וכלה מחופתה. זה מה שכתוב במשנה, כאילו מפורש שם, ואנחנו במלחמת מצווה, אנחנו מוקפים כל הזמן באויבים שרוצים להשמיד אותנו. אין לנו פה את הפריבילגיה להגיד, מתאים לי, לא מתאים לי, כאילו כל מי שיכול להתגייס, צריך להתגייס. הסיפור זה שיש פה ציבור שלם שלא מוכן להתגייס, גם במקום המוסרי, גם בשם התורה, שעכשיו אפרופו יוצאים לבין הזמנים, וכאילו, אני לא מצליחה להבין איך יוצאים לבין הזמנים כשאנחנו במלחמה, אבל הסיפור זה שיש פה בעצם ציבור שלם שלא מוכן לשרת, ולא מוכן לקחת חלק במלחמת מצווה הזאת. זה משהו מאוד מאוד בעייתי, זה לא גם רק זה, מבחינה הם יוצאים מוסרית, בקריאות, אנחנו מעדיפים למות ולא להתגייס. וכן יוצאים לבין הזמנים, שזה עוד יותר, אבל יש פה בעצם שני דברים, גם בשם התורה, הסיפור הזה שבשם התורה הם לא מוכנים להתגייס, וגם הסיפור המוסרי פה, החברה שמשרתת קורסת, ילדים, זוגיות, עבודה, אנשים פה קורסים לגמרי, ויש פה אוכלוסייה שממשיכה כאילו הכל כרגיל, כאילו הכל בסדר, וממשיכה לקבל כספים כאילו הכל בסדר. וזה בעייתי מאוד מאוד, אי אפשר להמשיך ככה יותר, זה לא מוסרי, זה לא נכון, זה לא צודק, וגם מדינת ישראל לא תחזיק ככה יותר מדי זמן, זה לא יחזיק מעמד. אני חייבת לשאול על הייצוג בכנסת. אני מניחה שאת באה מהצד הימני של המפה, סטריאוטיפית, כן? ואני אומרת, הציונות הדתית, כציונות דתית, לא כמפלגה, הציונות הדתית משלמת מחיר כל כך יקר במלחמה הזאת, ואנחנו רואים שירות מילואים כל כך גבוה מהציונות הדתית, מהחברה של הציונות הדתית, ויחד עם זה יש תחושה שמי שאמור לייצג אותם בכנסת, לא ממש מייצג אותם, לפחות לא עד הסוף. אז אני מסכימה איתה, אני חושבת שיש פה איזושהי פנייה גם היום בצעדה לממשלה, זה לא נגד הממשלה, אנחנו לא נגד אף אחד, והצעדה היום היא ממש לא נגד אף אחד, להפך היא לא איזה מפגן פוליטי, היא פשוט לעורר את הממשלה ולעורר את כולם לזה שאנחנו צריכים לעזור פה לקבוצה הלוחמת, שאנחנו צריכים להגדיל את המכסות כדי לאפשר קצת עברור למילואימניקים, כאילו שאי אפשר יותר, אני חושבת אנחנו לא באים נגד הממשלה, אנחנו באים אל הממשלה באיזה פנייה של בואו נעשה את הדבר הזה ביחד, בואו נחזיק את מדינת ישראל. תני לנו עוד קצת תמונה על, אני מניחה שאת מכירה הרבה משפחות של מילואימניקים, ועל הקשיים, וגם על הקושי שלך. את נותרת עם ילד קטן, בעלך נפל, איבדת זוגיות בגיל מאוד מאוד צעיר, בתחילת הקשר שלכם. איך מתקדמים מפה והלאה? אז קודם כל אני אגיד שבאמת אני רוצה להתחיל דווקא במילואים. אני רואה את השכנה שלי, את חברות שלי, את אחותי שבעלה היה מגויס עם 2 ילדים קטנים, וממשיך להיות מגויס, את אח שלי שיוצא
בעוד שבועיים לסבב מספר, לא יודעת מה, רביעי חמישי, ואיך מנהלים ככה זוגיות, זה פשוט, באמת אנשים קורסים, כאילו, גם העבודה, גם הלימודים, גם הילדים, אני רואה על אחיין שלי, אני רואה על ילדים שמסביבי, ילדים שמתחילים, שיש להם רגרסיות, שיש להם חרדות, כאילו, זה לא עולם מסוכן. עכשיו, אם זה יוצא סבב מילואים פעם אז אפשר להתמודד עם זה, אבל זה סבב אחרי סבב אחרי סבב, לחזור מסבב, להתחיל סבב חדש, זה אנשים ממש קורסים נפשית, נשים קורסות נפשית, גברים קורסים נפשית, עבודות, לא מצליחים להחזיק עבודות, לא מצליחים להחזיק לימודים, הילדים קורסים, כאילו יש פה איזה נזק נפשי מתמשך לכולם. ואיך את מתמודדת, נועה? אז קודם כל באמת הקדוש ברוך הוא נותן הרבה כוחות, אני מרגישה, ויש לי משפחה מהממת וחברים מדהימים שעוזרים, ובסוף אני מבינה, כאילו הסיפור הזה שאני מבינה שזה למען ארץ ישראל שאני כל כך אוהבת אותה, זה נותן כוח, כאילו לזיו יש סיפור לספר לחברים שלו, כאילו כשהוא יגדל, בסוף אבא שלו מת למען מדינה שאנחנו באמת אוהבים אותה ומאמינים בה, אבל יש פה הרבה דברים לשנות ולתקן, אז צריך לתקן אותם וצריך לשנות אותם. את מאמינה שבצעדה הזו היום אתם יכולים ליצור שינוי? יכולים להשפיע? יכולות? אני ממש מאמינה בזה, אני גם מאמינה שדווקא בגלל שהקולות הם לא, זה לא הפגנה, זה לא משהו שהוא אנטי אף אחד, להפך, זה קולות שהם מחברים, זה קולות שהם מאחדים, זה קולות שהם באמת עשו איזשהו, רוב הקבוצות מהציונות הדתית, אבל עשו איזשהו שילוב של כל מיני ארגונים ביחד, שהולכים אל הממשלה ומבקשים, בואו תעזרו לנו, אף אחד פה לא יוצא נגד, וזו שפה שאני מאוד מאמינה בה, לא נגד, לא אינטרסנטית, לא שנאה, להפך, אחדות וחיבור, ודווקא מתוך זה להבין שאנחנו לא יכולים יותר, ובואו נעשה את זה ביחד. נועה יקרה, תודה. תודה רבה על השיחה הזאת, על מנתו של רב סרן, רב סמל במילואים, יונתן פליישמן, זיכרונו לברכה, שנפל בגבול הצפון. ינון פליישמן, זיכרונו לברכה, צועדים לגיוס, ותגיעו היום לכנסת. תודה רבה על הדברים האלה. תודה. אנחנו יוצאים